מסכה סגולה להחריד. אז אני לוקחת בעצם כמה בלובריז ומדליקה את הגז, מוסיפה כף אחת של אורז שחור, forbidding rice, שכבר בושל, בהמשך אני אדבר עליו. מוסיפה מעט מים, לא יותר מדי מים, ונותנת לזה להתבשל ביחד בערך 5 דקות. לאחר 5 דקות שהכל מבעבע, המסכה שלי מוכנה, אבל חסר לי רק דבר אחד, לטחון אותה, כי אני רוצה אותה במרקם חלק. אז אני שמה את זה בבלנדר, שכל אחד ימצא את המכשיר שבו הוא יכול לטחון, ולהביא את זה למרקם חלק. המסכה שלי מוכנה, והצבע שלה הוא סגול להחריד. אז בואו נלך ונמרח את זה. אז אחר בעצם שאנחנו נקים את הפנים, אנחנו מוכנים בעצם לתת הזנה לאור הפנים, המסכה שלנו מוכנה, אוקיי? וככה היא נראית, לאחר שהיא מתקררת מעט, עדיף לחכות שהיא תתקרר מעט, למנת שהיא גם תתקשה, אוקיי? אז ככה היא נראית, מסכה סגולה להחריד, אוקיי? אז בעצם יש לנו פה את האוכמניות, שהן נוגדות חמצון, אוכמניות במקפיא עוד יותר טוב, אוקיי? מכיוון שאוכמניות במקפיא, מה שהם יעשו, יש שם כימיקל שברגע שהוא מגיע לטמפרטורה מסוימת מאוד נמוכה מהמקפיא, משתחרר וגורם לאוכמניה להיות עוד יותר בריאה, אוקיי? מבחינת הנוגדי חמצון שיש בה. לכן אוכמניה קפואה עוד יותר טוב מאשר אוכמניה טרייה כמו שהשתמשתי כאן. לגבי האורז השחור, אני יודעת שיש מקומות שמאוד קשה להשיג את האורז הזה. אני בדרך כלל מזמינה אותו אונליין, לא מחנות, לא מוצאת אותו בדרך כלל בחנויות כשאני הולכת. אני ממליצה מאוד לקרוא מה זה ה-forbidden rice, האורז השחור הזה, זה לא white rice, זה ה-forbidden rice. מאוד ממליצה לכם לקרוא וללמוד עליו, ובעצם להכניס אותו לתזונה שלכם. אורז גם מאוד מאוד טעים, כיף להשתמש פה כאשר אנחנו עושים מוקפצים, בעצם לעשות את המוקפץ ולהכניס אותו במקום נודלס, גם הרבה הרבה יותר בריא. למי שאין ידו משגת של האורז השחור, אפשר פשוט לשים כרגיל, כמו שאר המסכות שלנו, קמח גלטינוס, שזה גם בסדר, אוקיי? הוא פשוט לא יקבל את הצבע הסגול להחריד, אוקיי? שוב, מה רוצה להגיד? אפשר לבנות את המסכה הזאת בכמה שכבות, אפשר שכבה ראשונה לחכות שיתייבש, שכבה שנייה לחכות שוב שיתייבש, שכבה שלישית לחכות שוב שיתייבש, בסדר? איך שאתם רוצות. אתם תרגישו היא מאוד מאוד נעימה על האור, גם לאחר שתשטפו אותה, היא נותנת המון הזנה, האור ירגיש הרבה הרבה יותר מוצק. מה שבעצם המסכה הזו עושה, היא מבטלת רדיקלים חופשיים, ותגרום לאור, פשוט תגרום למין התנגדות של הזדקנות האור, בסדר? אם במידה וההזדקנות נוצרת, בגלל רדיקלים חופשיים שנמצאים על האור. אפשר למרוח את המסכה הזאת גם מתחת לעיניים, אוקיי? אין שום בעיה, היא לא מסכה מייבשת. כאשר לא מדובר במסכה מייבשת, אפשר למרוח אותה מתחת לעיניים. אם היא מסכה מייבשת, מומלץ שלא למרוח אותה מתחת לעיניים. במקרה הזה כן אפשר למרוח אותה מתחת לעיניים. מי שרוצה להוסיף למסכה הזאת סוג של סרום או סוג של הזנה משמן עשה, אפשר, אין שום בעיה. אני חושבת שהמסכה איך שהיא, המרקם שלה מצוין. אוקיי, תסתכלו, יש לה את השומניות שלה. אוקיי? האורז השחור הוא מאוד עשיר. ואתם תשימו לב שהוא גם, תסתכלו, איזה סמיכות הוא נותן כאן. מאוד מאוד עשיר האורז השחור. אוקיי, אני חושבת שאני אתן לזה להתייבש את השכבה הראשונה. ולאחר שזה בעצם יתייבש, אני אמשיך שוב עם השכבות שלי, ולאחר מכן נשטוף את זה. אז שיהיה לכם בהצלחה, עם כל שאלה מוזמנות לרשום תגובה למטה, אני אענה לכם. אז יאללה ביי, ונתראה בסרטון הבא.